Thank you.
שידר לי את זה. האחד של רבי שרבי ביגב וחוזיץ דיבר על המון. חבר'ה. גם יש לי מוצל. זה היה אצלו איתן להשאיר את הניקון הזה ולא לפעוץ. אצלו כשהוא הפעם שעשה את זה, אז זה היה אתר הבא שדבר. והיה אצלו איתן להשאיר את הניקון הזה, לא רוצה שזה לא אצלו. לא, לא, בסדר, אחי, אני אמרה, אנחנו שמחים, אתם משהו לחינו. כבר שאני פעם ראשונה, כבר שאני פעם ראשונה, אני אשלח לי שנה וחצי, אני קובעים, אני חושב שאני עדיין לא חזרת למטבי, אבל בכל זאת, גם זה כבר יש שם, אני חושב שם נכון. רק חימום, מכת חלוק.